טוב, אז היום עשיתי חרוזי המזל וביקשו ממני 2 כפות ואני ממש מתרגשת כי זו הפעם הראשונה שלי. אוקיי, אז בוא נתחיל. אני ארביב ובוא ניקח, בוא ניקח, טוב רגע, אוקיי, יצא המוצאת שזה מאוחד, מעולה. טוב, אני אמיין ואחזור איך. כי אז מיינתי את הכל ובואו נתחיל. אני אתחיל מהמוצץ שזה מיוחד, ממש כיף לה לדעתי. אוקיי, זה עיניים, אז יש לי כאן, לדעתי ממש כיף. אבל שכחתי להגיד, לא מקבלים את זה באמת כי אין מי שכאילו ישלח לכם וכן, ואין לי הרבה דברים אז לא מקבלים את זה, אוקיי? רק כאילו בשביל סרטונים וזה. אוקיי, בואו נמשיך. אז יצא לה 2 כאלה וקוראים לה אור. יצא 2 כאלה שתפורים שזה אומר סקוויצ'י. בואו נראה, אני אתן לה את הפלאפי הזה, וואו. 1 ול2 אני אתן לה את הדונאט, וואו, לדעתי הוא ממש נעים. טוב, עכשיו יוצא לה סגול, נשים את זה ובוא נראה מה זה אומר. בועה, זה אומר כי הוא מפריח בועה, אז אני אתן לה אותו. ממש טוב, אני חייבת אותו כי אני הכנתי אותו. טוב, אדום אחד, נשים כאן, גבינה, אוקיי, זה היה פופ-אפ אבל הוא נרס לי אז זה גבינה עכשיו. טוב, וצהוב אחד, נשים כאן ובוא נראה, זה משלי, אז מה שאני רוצה, אוקיי. אז אני אתן לה נראה לי את זה, שזה ממש כיף לה. נשים. וורוד. נשים כאן. אוקיי, בועה. כן, אז אני אתן לה את הגר ממש חמוד הזה. וזה כל מה שיצא לה, לדעתי יצא לה מלא מ2 כפות. ונתראה בסרטון הבא. ביי.